לא, לא על השכונה, על העבודה שלי. תודה, גם את. אני נולדתי בסוף מלחמת עולם השנייה. עד גיל 11 אני גדלתי במוסד של אנשים עם צרכים מיוחדים. כל הגילאים, כל המינים, כל הצרות. היה מוסד שהמנהל הצליח להציל את האנשים האלה מהנאצים. לגדול בתוך סביבה של אנשים וילדים כאלה, בתוך כל הכאוס הזה, בתוך הזוועות האלה של המלחמה, אני חושבת שזה מאוד השפיע עליי. אני הייתי היחידה עם שתי ידיים, ראש על הכתפיים, עם שתי רגליים, עם שתי עיניים, מדברת בלי הפרעות דיבור. אז אני ברת מזל, לי יש את הכל, אף אחד אחר לא היה. אני הייתי יוצאת דופן. אני קיבלתי כל כך הרבה שלרוב האנשים אין. ואז אני מחויבת לתת, אני מחויבת לעזור, אני מחויבת ואני מסוגלת לתת, כי יש לי הכל. כל התקופה וכל החברה היה מאוד מאוד נגטיבי ושלילי. בגיל 16-17 שום מסגרת לא התאים לי. אני ברחתי מכל דבר. חיפשתי רק לצאת משם. עשיתי את הקשר עם בצלאל, הגעתי הנה ב-1963. לעבוד בחומר זה מדיום עצמאי לגמרי. מאוד ארוך, זה מרתק, אף פעם לא חוזרים בדיוק על אותו הדבר. כל הזמן מחדשים, כל הזמן לומדים עוד משהו. בצד המקצועי היו שנים נהדרות וחברתי, אני חושבת שהקו האדום שלי היה מלחמת ששת הימים ב-67. הבנתי שאני לא הבנתי שום דבר. הכאוס הזה, אני חיה אותו יום יום. אני חושבת שאני שוברת דברים ואני בונה עם זה משהו אחר, זה שאני רוצה כל הזמן לפרוץ גבולות. אז אני מרגישה את זה פה מאוד חזק. לשבור את זה, לשבור. ולבנות מזה דברים חדשים. עשיתי עבודה על הצבר, אז עשיתי פשוט את הצבר מקרמיקה בגובה של 1.20 מטר, וכל הקוצים זה חיילים
מפלסטיק. בתהליך של השבירה, החיילים עופרים מחייל וקורבן. כשהתחילו עם גדר, זה רסמית, זה שהוחלט בשנות ה-90, אבל התחילו מגדר, חומה קטנה, להפוך את זה לחומה ענקית בשנות 2000 ומשהו. ברגע שראיתי את החומה הזאת, אז אני פשוט לקחתי את הצילומים של החומה והדפסתי אותם על משטחים קרמיים. אחרי כמה שנים אמרתי, יש צילומים טובים של העבודה הזאת, הצגתי את זה מספיק. יאללה, מספיק, אפשר לשבור. אני מראה איך שוברים חומה. החומה שלי מקרמיקה, זה מתמחזר בתוך האדמה. אני אתן עבודה לארכיאולוגים עתידים. בשנת 2003-2004 הצגנו בבית האומנים את שולחן ערוך. זה הוצג כמה חודשים. כרגע, לגמרי לגמרי, חזרתי לכדרות. עשיתי כדור גדול בקוטר של מטר, וציפיתי אותה עם שברי ידיות. ידיות עתיקות, ידיות ישנות, סתם ידיות שמצאו בים, שחברים הביאו לי, ידיות חדשות שאני עשיתי. זה היה מרתק לעשות את זה. ככה, זה הבסיס שלנו, המקצועי, וגם יש פה משהו אנושי, אני חושבת, בתוך הידית הזאת, שמחבר אותנו עם התוכן של הכלי, וזה חלק תרבותי. נוסף לזה עכשיו, אני עושה צבלים, ממוספרים. זה פשוט מניפסט למלאכה. זה מחווה לעשייה. כל אחד יש מספר, ואין עוד אחד כזה בעולם. ואם הוא חסר, אם אחד חסר, אז פיקסל אחד בתוך התמונה חסר. אז יש... זה עושה משהו. אני מסתכלת על העולם מאוד פסימי, אני חיה את היום-יום אופטימי, ואני עושה ביום-יום חג.